אז אחרי כל הברכות, הגיע הזמן שנתחיל לשמוע גם הרצאות. יש לנו באמת סדר יום עמוס, ואני רוצה להזמין את המרצה הראשון שלנו, את מאיר רוטר. מאיר הוא בעצם קצין משטרה, הוא, לא, הוא אוטודידקט. הוא אחד מהשלושה חברים שמנהלים את קבוצת עמיתים לטיולים. וככזה הוא בעצם מדריך ומטייל בארץ, התחביב העיקרי שלו הוא באמת עיסוק במחקר גיאוגרפי ותנכי בארץ ישראל. הנושא שבו הוא יעסוק, שביקשתי שהוא יתמקד בו, זה בעצם, קודם כל, לפני שאנחנו נכנסים לתכלס, קצת על הלג'נד, על ה נקרא לזה האגדות שיש כאן, האגדות שמתרוצצות בלי סוף במערת צדקיהו. אז בבקשה, מאיר. אתה מוזמן. (מחיאות טוב עד שבאמת ייפתח המצגת, אז באמת זה גם הזמן. תודות אבו פה הרבה ואני מודה באופן אישי, אני מתרגש למעשה מכך, שמודה לכל אחד ואחד מכם. שטרח ביום חמישי, סוף שבוע, לפני, ככה, סיום עבודה, ממש לפני הכנות של יום שישי, לבוא ולהטריח את עצמו ולהגיע לכאן, קהל שאת רובו, חלקו, אני מכיר, שבאמת אוהב את ארץ ישראל, וזה מדבר אליו, זה מעניין אותו. אז קודם כל, תודה רבה לכל אחד ואחד מכם. וגם כמובן לשותפי וקרוב מאח, עמית ערערת, שכבר אמרו תודות. אז באמת, על מה תעסוק ההרצאה? אז מאחר ואנחנו נשמע בהמשך הערב, הרצאות שעוסקות במערה, תולדותיה, תקופותיה, למה היא שימשה, ממתי ועד מתי, אז אני אשתדל לא לדרוך על הרגליים או פרטים שתלמדו בהמשך מאנשים אחרים, ולהצטמצם לתוך ה... תחום ההרצאה שלי ואת ההשלמות כמובן אתם תקבלו בהמשך. אז באמת, מה אנחנו מדברים? אז התפתחות על פולקלור והאגדה במערת צדקיהו. נו, לא מעביר. אוקיי, מערת צדקיהו, אז אנחנו ננסה בדרך, בשביל מה שנקרא הגיוני, בדרך מסודרת. להתחקות אחרי גם השם שאנחנו כרגע יושבים בו, שנקרא יום מערת צביקיהו. נלמד על שמות נוספים שהיו כאן ועל איך התפתח המושג ואיך הוא הגיע ונצמד למערה הזו. אז אנחנו נצלול ישר לעומק מאה השלישית לספירה, הסוגיה במסכת עירובין. שבת מדברת על נושא של עירוב, איך כיצד מערבים, ומדברים שבת בעיר הגדולה, אפילו היא גדולה כאנטיוכה, או במערה, אפילו כי היא כמערת צדקיה מלך יהודה, מהלכת כולה וחוצה לאלפיים אמה, הוא לא צריך לעשות עירוב. ממשיכה המשנה הלאה, נותנת לנו מספר פרטים ושאלות וקושיות ולמה המערה הזאת כן ומערה אחרת לא. הוא מסכמת בסוף שיש הבדלים בין המערות, משום שכתוב כמערת צדקיהו קטני, זאת אומרת מערת צדקיהו גדולה, ולא כמערת צדקיהו, דאילו הטעם חרבה ואח הישיבה. הכוונה שמערת צדקיהו היא מערה שיושבים בה, היא מערה שהיא מגורים, מגורים בהמשך נראה של מלך. ולעומת זאת, מערות אחרות שהן נטושות, אי אפשר לעשות בהן עירוב. זו הפעם הראשונה למעשה, שאנחנו נתקלים במושג שנקרא מערה צדקיהו, אבל אם נקרא את הגמרא, נבין שזה רק מושג, לא מדברים פה על מקום ספציפי, אלא על מושג שנקרא כמערה צדקיהו לתיאור מערה ענקית, מערה גדולה שאפשר להלך בה אלפיים אמה. אנחנו מתקדמים מעט בזמן ובתוספתא של אה, אה, מדרש תנחומא סליחה, במעט אה, אנחנו אה, קוראים, והשובת במערה, זאת אומרת המשך של אה, אה, הסוגיה שאנחנו קראנו לה בעירובין. אפילו היא גדולה כמערה שברח בצדקיהו מלך יהודה, ופה שימו לב יש תוספת של פרט שלא כלול במסכת אה, אה, עירובין. כן, שהיא היה בת 12 מייל, מהלך את כולה וחוץ ממנה 2,000 עמל לכל רוח שירצה. אז הנה, יש לנו פה תוספת, אנחנו לא רק לומדים על איזושהי מערה שקשורה לצדקיהו ומלך יהודה, אלא גם המערה הזאת יש לה שהיא הייתה 12 מייל. רש"י, כשהוא בפירוש שלו, כשהוא מפרש את המדרש הזה, את תיקון, סליחה, את, המא, את הפרק במסכת עירובין, אז הוא מוסיף מספר דברים שהיו ידועים לו בעוד שהוא נותן את הפירוש. אנחנו מדברים על המאה ה-11 לספירה, תכף אנחנו נראה מאיפה זה מגיע, ושימו לב מה הוא אומר. הוא אומר, מערה צדקיהו גדולה הייתה, והיא שיצאה בצדקיהו לילה מירושלים, לברוח מפני הקסדים. <אז> כי דכתיב בירמיה ותיבקע העיר וכולו, אנחנו נצלול לזה לעומק בהמשך, אבל זה מה שרש"י מייחס, למעשה את מעש... המושג מערת צדקיהו, הוא מפר... נותן לנו עוד איזשהו פירוט ואומר שמדובר במערה שדרכה ברח צדקיהו. <אז> וגם רש"י כותב, ואין שם דיורין, דעה של מלך הייתה, בגלל שהיא מיוחדת למלך, <אז> נותן לנו עוד פרט. המעניין הוא שבמאה ה-12 הרמב״ם, כאשר הוא כותב את ההלכות, את ספר היד החזקה, ספרו היד החזקה ואת ההלכות שלו, כאשר הוא מגיע להלכות עירובין, הוא מביא את ההלכה לגבי אה, מערה, אז הוא נותן לנו את המערה, את השיחה, את ההלכה, מבלי להזכיר ולו במילה אחת מערה כדוגמת מערה צדקיהו. אה, שימו לב, הרמב״ם אמנם הוא היה פרקטי, וכאשר הוא נותן הלכה, הוא לא היה נותן אגדות סביבה, אלא את ההלכה בעצמה. אבל אם לכאורה הוא היה מוצא שמערת חזקיהו היא איזושהי מערה מוכרת וידועה, אז הוא היה מביא מן הסתם, כאיש מעשי, מערה כדוגמת מערת צדקיהו. אבל כנראה מאחר שהוא מתייחס אליה כאגדה, או שאולי הוא אפילו לא מכיר אותה, אז הוא נותן לנו את ההלכה פשוט מערה גדולה. למעשה הרמב״ם אינו, אולי לא מכיר את מערת צדקיהו, אולי לא מכיר במושג, או אולי לא מכיר מערה. את המושג הוא מכיר, אבל הוא לא מכיר מערה שנקשר בה שם צדקיהו. אנחנו קצת נסטה הצידה ונראה ניסיונות נוספים של אולי אנשים שחושבים שהזכירו את המערה במקומות קודמים, בשמות אחרים. יוסף בבנת איטיהו בספרו מלחמות מתאר את... הקו, הקו של החומה השלישית, ראשית החומה השלישית, מגדל איפוקס, הוא ממשיך הלאה וכולו, ובסוף הוא מגיע משם, נמשכה לאורך מערת המלחים, וסבבה את מגדל אבן הפינה, ככה נותן לנו את נקודות הציון. נקודות הציון הללו כמובן הם נוסעים לדיונים ארוכים ולשבירת קולמוסים, חלקם עד עצם היום הזה, היכן הם אותן נקודות המתארות את החומה השלישית. Uh, וכמובן שגם נקודת הציון הזאת, מערת uh, המלכים, הייתה נושא לדיון. ובאמת לואי ויינסן ואבי יונה ובנו, ארבע, מזהים את מערות המלכים עם המערה הזאת, שאנחנו נמצאים במערה צדקיהו. עמוס uh, קלונר, במאמר כבר, uh, ב... אנחנו רואים... Uh, ב... לפני שנים, עוד לפני שהמשיך המחקר הלאה, והיום אנחנו, לא מזמן דיברתי פה עם מישהו ואמרתי לו, תראה כמה פעמים מזזנו את חומות חומה השלישית של ירושלים, אז כאשר הוא מדבר על מערות המלכים, הוא אומר, רגע, זה לא מערת זו, מערת צדקיהו, אלא מערה, כן, בסנט-טיין, שנמצאת כאן בהמשך, בדרך שכם מצפון לנו, והוא מזהה בה את אותן מערות המלכים, מערות מתקופת בית ראשון, מערות קבורה מפוארות. ואם כן, גם הזיהוי שניסיון לזהות את מערת המלחים של אותה נקודה של בחומה השלישית, גם הוא נדחה ראשית על ידי קלונר. כמובן, בהמשך, ככל שהתקדם המחקר, אנחנו מבינים שאכן מצאנו בהמשך עוד קטעים של החומה השלישית, והבנו שאכן המערה הזאת היא לא חלק מהתוואי שלה. על מנת באמת להבין, אני אתן הקדמה קצרה כדעת כיצד מתפתחים המסורות בנושא של המערה בכלל, קודם כל לגבי המושג צדקיהו, מערה צדקיהו, ולבסוף איך היא מגיעה לכאן, אנחנו צריכים לדעת דברים ממש ב, ב, בראשי פרקים לגבי התפתחות בכלל המערה, נקרא לה המערה, הקירות החומה הצפונית של ירושלים לדורותיה. אז החומה השנייה, ימי בית היא שני, השני פחות או יותר, אנחנו אומרים, בתוואי של החומה הנוכחית. שוב, אני לא נכנס לעומק ולכל המחקרים. הראשון שנותן על זה באמת איזשהו מאמר מאוד יפה, זה גבי ברקאי בהמשך, ענת וקסלר בדולח ועוד, ועוד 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 לא הזכרתי את כולם כאן, שמזכירים כאן את התוואי ומראים איך הוא טעם בדרך כזו או אחרת לחומה השנייה. Uh, כשאנחנו מדברים על התוואי הזה, אם ככה הפתח של המערה כאן נמצא לכאורה על תוואי החומה. האם הוא נסתם או לא נסתם? סביר להניח מן הסתם שהוא היה סגור או נתון לביקורת, מאחר ומדובר בנקודת תורפה בחומה. בהמשך, כאשר בונים את החומה השלישית צפונה מאיתנו, המחצבה באותה תקופה היא עדיין מחצבה פעילה, נמצאת בתוך העיר. חומה, אתה יודע, אוקיי, במפת למיטווה, תכף אנחנו רואים פה את ה... פחות או יותר את ה... אם החומה הזאת מדורכת מאה חמישית, עד ה-11, גם כאן אנחנו אה, במחקרים שנערכים, מעמידים אותה פחות או יותר על האזור של הקו שאנחנו... החומה שאנחנו נמצאים כאן. אגב, די הגיוני, יש פה אה, מצוקים אה, שהם מהווים בסיס טבעי לבניית חומה. ולכן עליה נבנית חומה, היא מנצלת פשוט את היתרון הטופוגרפי. בזמן הזה, אגב, ככל הנראה, יש חפיר סביב אותה חומה, שהוא מהווה קו הגנה נוסף אל החומה. ואם ככה, יוצא שהמערה הזאת נמצאת על תחום החומה, ועוד פעם, היא מהווה נקודת תאופה, וסביר להניח שהיא נחסמת. נחסמת בדרך כזו או אחרת. אנחנו יודעים שבשנת 1033 רעידת אדמה, נזק לחומה, חלק מהחומה קורסת. בשנת 1055 יש לנו אגדות וסיפורים או עדויות על כך שהשליטים הפטימיים מבקשים ממש מהתושבים, כולל היהודים כאן, כסף לשפץ את החומה. מן הסתם, בשיפוץ של החומה, שהוא כתוצאה מלחץ, מפחד מהסלג'וקים ומכיבוש ומכל מיני אויב שמתקרב לשערים, מן הסתם, הפתח של המערה כאן הוא נחסם. אחד משיטות הכיבוש של המוסלמים שאז הם מגיעים לאזור, מתחת לחומות היה לכרות בורות, להצית בהם, שיטה שאגב לא, לא הם החלו בה, אבל זו הייתה אחת השיטות שהם עבדו, להדליק מדורה מתחת ולמוטט את החומה לתוך ה... לכן צריך לחסום כאן את המערה. חומת ירושלים העות'מאנית, מה שאנחנו כרגע רואים, פתח החומה נמצא... ממש בתוואי שלה, ולכן סביר להניח שבחלק מהזמן כנקודת תורפה היא נחסמת. אם אנחנו פשוט ננסה לסכם את מה שאנחנו, ממש בראשי פרקים, קראנו עד עכשיו, ברור לנו שבחלק מהתקופות המערה לא מוכרת לציבור, לא ידועה, חסומה מעיניה, ובחלק מהזמן... היא כן מוכרת, לפעמים לציבור גדול, לפעמים לחוקרים, משוגעים לדבר, חבורת עמיתים אמית, לטיולים דאז, או, ראש, או ארכיאולוגים מרשות העתיקות דאז. בואו נראה באמת מה, איך אנחנו משקפים את הדבר הזה בתיאורי נושאים במהלך ההיסטוריה. אז אנחנו מדברים על אל-מוקדסי, שמספר מפי שמועה, ואומר, יש בירושלים מחוץ לעיר מערה גדולה, שלפי מה ששמעתי מאנשים מלומדים וגם קראתי בספרים, היא מובילה למקום בו נשחטו האנשים בידי משה. כנראה מדובר על פרשת קורח, שנבלעו במערה. אולם הדבר לא בטוח, מכיוון שייתכן שהמערה אינה אלא מחצבה גדולה עם מעברים שאפשר ללכת לאורכם עם לפידים. אגב, לא מוזכר כאן מערת צדקיה, או לא מוזכר בכלל שהמערה נמצאת במקום, איפה היא נמצאת, ולכן, אמנם אנחנו לא יכולים לקבוע בוודאות שום שמדובר על המערה הזאת, אבל סביר להניח. עוד דבר מעניין, בקוראן לא מוזכר ולא נזכרת ולא במקורות המוסלמים, אולי הם לחכמים שלהם, אבל סיפור קורח הוא לא איזשהו משהו שידוע ומוכר. לעומת זאת, בברית החדשה, בוודאי שכן, במיוחד בתקופה הביזנטית, שהתנ״ך היה עוד חלק חשוב בברית החדשה, עם כל הסיפורים בו, גם היום, אבל הברית החדשה עם יותר דגש, אבל אז אנחנו יודעים שהנוצרים מבחינתם... ודאי שסיפור קורח מוכר, ולכן כשאל-מוקדסי שומע את הסיפור הזה, הוא מקבל את זה לכאורה מהנוצרים שלפניו או מהביזנטים, וזה לא התפתחות או איזושהי מסורת מוסלמית, אלא המוסלמי מספר לנו עליה, אבל היא ככל הנראה מסורת נוצרית. אשטוריה הפרחי בספרו כפתור ופרח מספר לנו על לפנים מחומת ירושלים לצפון, הוא כבר ממקם את זה בצורה מקום ברור, לפנים מחומת ירושלים, כן, בצפון, פתח מערת חזקיה, האם מדובר בפליטת קולמוס? תכף נראה, מערת חזקיה ואי גדולה קיים. שימו לב לחזקיה הזאת כי זה קצת ילווה אותנו בהמשך, אולי הייתה לנו תובנן על איזשהו, על ההתפתחות של המסורת. אלמוני תלמיד הרמב״ם במאה ה-14 מספר על מערת שמעון הצדיק, כן, הוא מתחיל לספר על מערות באזור, והוא מספר מערת שמעון הצדיק, מערה אחרת לחגי הנביא, מערת האריה, ואז הוא מספר לנו, ויש שם בירושלים מערת צדקיה בתוך ירושלים, וממשיך בית הכנסת לאליהו, מכיוון שלא מבינים מי שתרגם את הספר, או יותר נכון הפיץ את הספר בהמשך, הוא שם נקודה בין שניהם, כאילו... הוא מנסה לספר לנו בהמשך, אחרי זה, קורות בית הכנסת. אבל כנראה שכשהוא כתב את זה, אותו נושא אלמוני, הוא כותב את זה מפי השמיעה, הוא לא היה במקום. ותכף נראה מאיפה הוא קיבל את הסיפור הזה. מוג'יר א-דין, כן, במאה ה-15, מספר לנו הפעם מול הסהרה, כן, בית הקברות שנמצא מול שער הפרחים, מצד דרום, מתחת לחומות הצפוניות. בקיצור, הוא קורא לנו מערה גדולה ועמוקה, שימו לב, בשם מערת הכותנה. תכף נראה איפה זה עוד מופיע, מערת הכותנה. אומרים שהיא מגיעה עד לכיפת הסלע. מספר אנשים שנכנסו אליה סיפרו סיפורים מבהילים. אנחנו כבר לומדים שבמאה ה-15 אנשים נכנסים אל המערה. ממשיכים הלאה, אל מוקדסי, סליחה, רבי גרשון בן אליעזר בשנת... במאה ה-17, ראשית המאה ה-17. והוא מספר מהשמועה, אבל שימו לב שפה כבר השמועה, כנראה המערה לא מוכרת לציבור, היא רצה רק בשמועות, ולכן אפילו קל לטעות בה, או שלא טועים במיקום של המערה, מזכירים מסורת ואומרים, לדרום ירושלים ממערת צדקיהו, ושימו לב, הוא מוסיף את מה שמוסיף האלמוני תלמיד הרמב״ם מעליו, הוא בית הכנסת של אליהו הנביא ז"ל, ואין שום אדם ראוי לגש שמה עד ביאת משיח. האם המסורת הזאת היא שפה היא לדרומה של ירושלים היא במקרה או לא? אנחנו תכף נדון בזה. משה בסול, גם הוא מהראשית המאה ה-16, מספר לנו, המערה של צדקיהו שהלך עד יריחו, כי אני בדברי רז"ל, רק שהוא מעניין, לא יודע מאיפה המקור לאותו דברי רז"ל. והוא מייחס את זה לפרק חלק במסכת סנהדרין. אגב, מי שיקרא את פרק, פרק חלק, לא מוזכר שום סיפור כזה. הרבה יהודים סיפרו לי שהלכו בה מייל, והיא גבוהה כסוס ורוחבו ורומח בידו. אחד נקרא באבל קוטון, ואז, אגב, כשישה שערים, הוא מפרט השערים, פה הוא מגיע ומתחיל נושא אחר. שער אחד נקרא באבל קוטון, שם מלאכה צמר גפן. מקודם ראינו מערערת אל קיטן. האם יש קשר? ככל הנראה אין. יכול להיות שהמערה רטיל קיטן גם היא טעות, ויותר מתכוונים לסוקל קטנין, שאז לשער שנכנס להר הבית, קראו בזמן הזה באבל קטנין, ואיכשהו זה השתרבב גם למערה כאן. יוסף שוורץ בתבואות הארץ, פה בכלל אנחנו רואים עד כמה מתרחקים, ה... זאת אומרת, הבלבול שורר. הוא מנסה... לזהות ראשונה את מערות המלכים שמוזכרים אצל יוסף בן מתתיהו. הוא מזהה אותה, את קברי המלכים, עם מערת צדקיהו. אבל איפה היא נמצאת, לטענתו, אותו מערת צדקיהו וקברי מלכים? ממה שאנחנו מכירים היום את קברי המלכים, או מערת כלבסבוע, או מערת חיה, כמה וכמה שמות, שנמצאים גם כן הם בהמשך, אחרי דרך שכם. משה לונץ כבר ב-1900 אגב מעיר ואומר שהוא מבלבל בין הדברים, ממקם את מערת צדקיהו כאן, זה כבר אחרי גילוי המערה בעת החדשה, ומחזיר את מערת המלכים למקומה. אז בואו בנט נצלול מעט ככה בראשי פרקים לקראת סיום על באמת המסורת מערת צדקיהו. פרק מלכים ויהי בשנת, כן, התשיעית למלאכו, ואנחנו קוראים יחזק הרע, והסיפור של... ותבקע העיר וכל אנשי המלחמה הלילה דרך שער בין חומותיים אשר על גן המלך וכסדים על העיר, חולו והרדפו, חיל כסדים וישיגו אותו בערבות יריחו. רש"י במקום, מביא את המדרש. אגב, בתנחומה, אנחנו ראינו את המדרש. שימו לב איך רש"י, מעצמו או ממקורותיו שלא ידועים עדיין עד היום הזה, מוסיף לנו את הפרטים הבאים. ברח לו דרך המערה, קדוש ברוך הוא זימן צבי, הולך על גג המערה, רדפו כסדים אחר הצבי, גאיו לפתח המערה, ראו ולגדו. והוא מפנה גם לפסוק מיחזקאל, שממנו בכלל הוא לומד על העובדה שצדקיהו ברח דרך מערה. הרדק, אגב, ושאר המפרשים, מפרשים דווקא את הפסוק כפשוטו. הם לא מזכירים לנו שום סיפור על מנהרה. רק הרדק אומר בדרך הדרש, הוא מספר את מה שרש"י סיפר. הבאים אחריו כבר לא מזכירים את זה אפילו, עבורם צדקיהו ברח וזהו, אין שום סיפור על מערה. בירמיהו אנחנו קוראים אותו דבר, מה שרש"י אומר, רד"ק אומר, יהיה, אגב, יהיה כפל בספר ירמיהו על אותו סיפור. וההפניה לספר יחזקאל, כן, שמסבירה מאיפה לוקח רש"י בכלל את הסיפור על מערה. הנשיא אשר בתוכם כתף יישא, בעלתה. כן? וייצא בקיר יחתורו להוציא בו פניו, מכאן הוא לומד שמצדקיהו ברח דרך מערה. ורש"י עיקש בפירוש שלו, ושימו לב, הוא כותב, מערה הייתה לו מביתו עד ערבות יריחו, ויצא מהמערה וכולו. כאשר הרד"ק לעומת זאת מפרשש, אז הוא דווקא נותן יותר דגש לא על בריחה דרך מערה, אלא בריחה בסתר. כאשר... המלבים ומצודת דוד, אז הם כבר מספרים לנו על כך אגדות נוספות של בריחה, או אולי דרך מערה, חלק מהם אה, במקום מערה, העלתה לא מציינת מערה, אלא נקרו את עיניו, כמו שמתרגם אה, תרגום אונקלוס במקום. אנחנו רואים שיש פה כבר באותה תקופה איזושהי מסורת שרצה כללית על בריחה של צדקיהו מהעיר דרך מערה. אגב, הגיוני שמלך שבורח מעיר במצור ויודע שאם הוא יתפס, אוי, רב אמר יהיה גורלו, יעשה זאת בסתר, הוא לא יצא מאחד משערי העיר, שמיד ימשוך תשומת לב, אלא הוא ינסה להימלט בסתר. אנחנו יודעים שבירושלים באותה תקופה יש מנהרות, תכף נראה אותם, ומן הסתם, המסורת או ההגדה הזאת היא לא אה, איזושהי המצאה או דמיון, אלא יש על מה שהיא תתבסס. ואכן בשער בין החומותיים, כאשר אנחנו מדקדקים, אז uh, אנחנו... Uh, נה, נה, יש פה דף לפני זה שנייה, אוקיי. אז ככה, בחפירות קטלין קניון בעיר דוד, אנחנו חוסים בשטח A, כן, אז עוד לפני שהוא נקרא שטח A, את חומת ירושלים הכנענית, וגם יסודות של חומה בית ראשון. אני שוב פעם נוגע ממש בראשי פרקים, לא רוצה באמת לדרוך לאף אחד ולא לנהל פה מחקר והכול, אלא ממש בראשי פרקים. יגאל שילה חושף ממזרח לקו החומה שכונת מגורים מבית ראשון, באותו זמן חושבים שהשכונה היא מפורזת, כי היא נמצאת מעבר לביצור, ממזרח לביצור. ורוני רייך ואלי שוקרון בחפירות שלהם מ-97, אלפיים אגב שנמשכות ונמשכות, חופרים בשטח ג'יי את החומה המזרחית נוספת במורד המדרון, ומה שמכניס את אותו רובע שחשבנו לפני זה שהוא מפורז, לתוך העיר שוב כמבוצר, ואם כך יש לנו שני חומות, חומה אחת ועוד חומה שנבנתה, וזה מיד מעלה את הסואציות של בין החומותיים. בנוסף, הם חושפים באותו שטח שהם חופרים בו, ואחר כך בהמשך, בשטחים נוספים, תעלה כנענית, קודמת למפעל נקבת חזקיהו. מחלוקת הייתה בין החופרים, לפני זה כבר יגאל שילה, לא רואה חלקים ממנה במקום אחר, למה היא שימשה, תעלת השקיה, לא נצלול לזה. מה שאנחנו יודעים, היא חלקה יצאה משימוש לאחר מכן. יש פה למעשה תעלה, שאפשר ללכת בה, היא נמצאת די קרוב, ממש בצמוד לאותו חומה, קו חומה. ולכן אני שוב אומר, האם בהחלט סביר, סביר להניח, ואולי אפילו טבעי, שמלך ינצל מעבר תת-קרקעי נסתר, שאנחנו מוצאים שהוא קיים כיום, על מנת לצאת מאותו העיר, ואכן אותו אה, תעלה נמצאת אה, אה, בין אה, החומותיים, זאת אומרת, אותו שני חומות, אותם שני חומות שמצאנו ודיברנו, זאת אומרת, עליהן הזכרנו מקודם. אז זה קטע מאותו תעלה. ובואו נדקדק בכתובים, אז בקריאה לאיפה באמת בין החומותיים, עוד הפעם בריכה, כן? אז אנחנו מדברים, כאשר אנחנו מדברים על בין החומותיים, אנחנו רואים שהוא קשור לאיזושהי בריכה, מהבריכה התחתונה, יש פה איזושהי תרעומת על מפעל המים שלקח את המים מהבריכה העליונה, זאת שנמצאת ליד הנביאה הטבעית של השילוח, ומורידה אותו למטה לקצה התעלה. Ee, ולכן כשאנחנו רואים לאחר מכן ויצא דרך שער בין החומותיים, אנחנו מוצאים עוד פעם הקבלה אה, חומו, אותם חומותיים, אנחנו יכולים להבין שיש הקשר. אה, ממש ככה, אה, מה שתגלית מפרסמים, עורך הנקבע, אנחנו רואים את בריכת השילוח למטה, אה, בעיין הגיחון, אה, מה שאנחנו לא רואים פה זה את אותו אה, קו של חומה שכביכול הכניס את ה... אה, עיר את הקטע הזה לתוך חומה מבוצרת. ואם כן, בהחלט יכול להיות שיציאה מהמערה הזאתי הייתה יציאה מאיזשהו מערה בין החומותיים. אז אם ככה, סביר להניח שיש לנו מסורת שכזו. כמובן, אני רק אקפוץ כמה שנים רבות קדימה. להיום, למערה הזאת זה לא נוגע. כי הנה אנחנו רואים את המערה, הנה היחס של הרוב העם מעלינו. אין קשר לירושלים העתיקה, לא קשור למנהרה. רק חשוב פשוט לציין את זה. ומכאן אני מגיע הלאה וממשיך הלאה לראות איך התפתחו המסורות, ונראה שהן קשורות מאוד למה שנקרא חצר המטרה. אז כבר בתחילת, בראשית המחקר של המערה, הוברר שחצר המטרה, אותו מערות, מערות, מערה גדולה שנמצאת ממזרח לנו, תיקום מצפון לנו, באזור התחנה המרכזית, ומיוחסת לכלאו של ירמיהו הנביא, היא חלק מהמכלול הזה, שהופרד מהמערה על ידי אותו חפיר שנחצב מתחת למערה. ומתפתחים לגבי אותו חצר המטרה מסורות בפני עצמה. אז אנחנו, קודם כל אלה המקורות לגבי חצר המטרה. כאשר אם אנחנו מדקדקים ואני הדגשתי באדום, בתקופת היותה חזרה מרה, חצר המרה נמצאת בצפון עיר דוד. זאת אומרת, בצפון, נכון, אבל של עיר דוד, לא בצפונה של ירושלים היום. אבל זה נשמר בזיכרון, כמו שאמרנו, המסורת עוברת, ולכן העובדה שחצר המטרה נמצאת בצפון ירושלים, מעתיקה את עצמה לצפון ירושלים החדשה. והנה תיאורי נושאים. שמייחסים, כאשר שימו לב, מוג'יר הדין, כאשר הוא מדבר על המערה, לא מזכיר ולו במילה אחת לא את ירמיהו ולא אף אחד, אלא מדבר בכלל על היותו מקום, איזשהו מקום קדוש אה, לנזירים או צופים, מה שאני ראשי, שהיו באותו תקופה, אפילו אה, מציין מה יש כאן, אבל במאה ה-16 מיוחסת, מיוחסת איזושהי מסורת לאריזל, שמזהה את חצר המטרה עם קברו של ירמיהו הנביא. ניסיתי להתחקות אחר המסורת, קראתי את התוספת של חיים ויטל לספר הגלגולים, לא נזכרת. אבל אנחנו כן רואים שמהמשש 16 אנחנו רואים שפתאום הנושאים היהודים מתחילים לדבר על חצר המטרה כעל uh, מערה שקבורים בירמיהו, בהמשך מוסיפים דמויות מקראיות uh, נוספות. Uh, אני על זה פחות ידבר, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אבל אני אסכם ממש בקצרה, בדקה-שתיים, את מה שאנחנו, אם ככה נבין, מה קורה עם השם של המערה עד עכשיו. אז כך, יש לנו מסורת שמתחילה מסוף ימי בית שני, על בריחת המלך צדקיהו מהעיר ירושלים. ככל הנראה, באמצעות מנהרה. זו, כפי שאנחנו יודעים, הייתה קיימת באותו תקופה, ולכן הסיפור הזה נראה אכן סיפור הגיוני וקביל. מאחר והמסורת כזאת קיימת בפולקלור היהודי, הישראלי, האנשים שחוזרים הלאה מהגלות וממשיכים הלאה, המסורת הזאת רצה. ומאחר והיא קיימת, אז המושג מערת צדקיהו הוא שם מוכר וידוע. מן הסתם, גם המסורת הזאת ידעה לספר שהיא קשורה איכשהו למפעל המים של חזקיהו, או לתעלה, או לאיזשהו משהו שהייתה באותו עיר בתקופת עיר דוד, וכך היא מתגלגלת. עדיין לא מצמידים אותה לשום מערה ספציפית, היא רק ידועה כמערת צדקיהו. בהמשך, אם ככל שאנחנו מתרחקים מאותה תקופה, הזיכרון של המסורת מציין שהמערה הזאת היא בצפונה, מקשר אותה, סליחה, למערת ירוש... צדק... מערת חצר המטרה, שידועה בצפון ירושלים, ואם כך, אותו זיהוי, שבהתחלה אנחנו רואים אותו מופיע במסורות מסוימות בדרום ירושלים, בחלק מהמסורות קשור עם חזקיה ולא עם צדקיהו. למה חזקיה? כי חזקיה הוא זה שחצב את המערה, נקבד חזקיהו, ולכן מקשרים בכלל את המערה אליו. ככל שאנחנו מתרחקים עם הזמן, וככל שהמערות, המערה, מדי פעם נעלמת מעיני הציבור בגלל חסימות כאלו ואחרות, אותו פולקלור ואותם אגדות מתחילים להתרחק ותופסים דמיון ומפליגים להם, א', לגבי המיקום, ב', מה יש באותו מערה, בית הכנסת, אליהו הנביא, ולאחר מכן, כמובן, היכן היא נמצאת. ברגע שבמאה ה-16, מתבסס הזיהוי של חצר המטרה. באזור שנמצא ממש מקרוב לנו והוא חלק איזשהו, חלק מהמערה, אנחנו מתחילים למצוא ולבסס מסורות מקראיות גם במערה הזאת. ואז את אותו אגדה של מערת צדקיהו, אנחנו ממש מצמידים למערה ספציפית, למערה הזאת, שמתאימה גם, א', להיותה לא מערה ארוכה, שהולכת מתחת לעיר העתיקה, לא יודעים איפה היא מסתיימת, היא בהחלט ארוכה, היא נמצאת לצפונה של עיר. קרובה לחצר המטרה, שמיד אה, אה, נקשרת עם ירמיהו, ולכן את אה, המערה בדרך כזו או אחרת, החל מהמאה ה-16, אה, יותר ויותר מתקבעת כזו כמערת אה, צדקיהו. מה שעוד אה, מעניין, אה, כמובן אה, מגיעים, אה, אני אמשיך ככה ברפוא, כי אנחנו נקרא, בהמשך נשמע את זה מחוקרים אחרים. צ'ארלס וורן מגיע לכאן, מקשר את המערה עם חציבות המלך שלמה, על מבוסס על הפסוק שאנחנו רואים למטה. מעניין את חבריו לארגון הבונים החופשיים, שאנחנו לא נדבר עליו, כי גם הוא נושא של ההרצאה שהיום. ולמעשה השם שאנחנו היום מכירים, מחצבות שלמה המלך, כך הוא מופיע גם באנגלית, ואפילו במפות של ירושלים מלפני... מאז אותה תקופה שהתגלתה, היא מוכרת כמחצבה, היום כמחצבה לא פעילה. השם הזה הוא חדש לחלוטין. שלמה המלך לא נקשר כאן מעולם בשום מסורת ואגדה. כל כולו פרי אה, הבונים החופשיים. על סמך הפסוק הזה, כמובן, יש לו המון משמעות אה, ביניהם. אנחנו קוראים לאחר מכן עוד כל מיני סיפורים על מה קורה כאן במערה. ובסופו okay. של דבר, את ההמשך אנחנו נשמע אה, אה, על ידי המרצים הנוספים שבאים אחריי. אז זה תולדות אה, אגדה ופולקלור, וכיצד המערה הזאת מקבלת את השם של המערה צדקיהו, ואפשר אגב ממנה להקיש לגבי אתרים נוספים. ממש דקה לפני סיום, אני אומר את זה תמיד, אני מאוד מתרגש, אנחנו נמצאים בשלושת השבועות, זמן שאנחנו קוראים, מתאבלים על חורבן ירושלים. והנה אנחנו נמצאים היום במצב שבו 400 איש מגיעים למערת צדקיהו ומטיילים בה כה, פשוט בטבעיות, דבר נורמלי, לא רק כאן אלא בכל העיר. ארכיאולוגים עם אהבה רבה חושפים אה, בידיהם את מסתרי העיר, מתחילים לגרד שכבה בת 4, כן, בין 5,000 ל-3,000 שנה, לא עושים את זה כמובן ב-30-40 שנה, וזה דבר טבעי, אנחנו חיים את זה. סבא שלי, בסך הכל סבא, כן? שהכרתי אותו עד לא מזמן, זכרו לברכה, ששרד את הגטאות בפולין, היה יושב ואומר לי, אני הייתי אומר בליל הסדר, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. והייתי מתייחס לזה כמו שאנחנו אומרים הם אחד לשני, חבר'ה, שיבוא משיח. אה, כאילו איזשהו חלום, אה, מושג כזה ערטילאי, והנה אנחנו כאן. ברוך השם, אה, אני אסיים בזה. דווקא בגלל שאנחנו נמצאים ממש בתקופה של אבל על חורבן הבית ולקראת גאולה, תקופה של שילי גאולה, היום אנחנו נמצאים בגלות שבכוח ולא גלות שבפועל. למה אני מתכוון? גלותנו היום תלויה בהחלטה. אם בסך הכל לפני מאה שנה ואפילו פחות, המושג לחלום על בית, בית, בית מקדש, על עצמאות, על ירושלים, על רגל יהודית שמהלכת בירושלים, היה איזשהו מושג, מושג ארטילאי שקשור לגאולה. לא היה לו אפילו, מישהו לא חשב אפילו על סיכוי, מלחמות נעשה, המאבקים, איפה הסיכוי שלנו. היום, היום מדובר בסך הכל בהחלטה, החלטה לאומית, מדינית, איך שלא תיכרו לזה. בפועל, אנחנו כאן. בכוח, בעזרת השם. תודה רבה.